הילרי קלינטון, נשיאת ארצות הברית, האישה הראשונה שנבחרה לנשיאה. עד עכשיו היו רק גברים. ידעתי שהילרי תיבחר. למעשה אני עושה את הסרטון הזה חודש לפני הבחירות, וכבר אני מודיע לכם בחמימות, הילרי קלינטון תיבחר, תביס את דונלד טראמפ ותיבחר לנשיאות ארצות הברית. תראו מה זה, אני חודש מראש ואני יודע את זה. הרי דונלד טראמפ, מה הוא, פטפטן וקשקשן ושונא נשים ואוהב כוח ומקשקש על מקסיקנים, זה ייבחר לנשיאות ארצות הברית? אין מצב. ברור, מראש אני אומר לכם, חודש לפני הבחירות עכשיו, תבדקו את התאריך, חודש לפני הבחירות, ואני מודיע לכם, הילרי קלינטון תיבחר להיות נשיאה, היא תנצח את טראמפ, זהו, סגור. ברכות להילרי קלינטון, הנשיאה הראשונה, שהיא אישה, כי עד עכשיו היו רק גברים, ועכשיו יש אישה. אפילו בישראל אף פעם לא היה אישה. היה גולדה מאיר, אבל לא היה אישה. לא משנה. ברכות להילרי.